שר הביטחון יצחק מרדכי וסגן אלוף שלומי כהן, מג"ד ברק בגולני. שניכם בהפרשי גיל מסוימים, אבות לבני 5 חודשים. יובל בן 5 חודשים ומאי, בתך בת 5 חודשים. ואתם רואים אותם מעט מאוד. והשאלה היא, אחרי שבוע כל כך סוער, החל מיום שישי לפני שבוע, דרך כל מה שעברנו השבוע, מתי נגיע בארץ הזו, ואני שואל את זה עכשיו על יד נרות השבת שלנו, מתי נגיע בארץ הזו למצב שבו אתה תראה יותר את יובל ואתה תראה יותר את מאי? אנחנו נגיע אם שאלתי מתי. אם נמשיך לקוות ולהאמין ולפעול ולהיות חזקים, אז נגיע גם לימים שנהיה פנויים להיות הילדים. ואתה אתה מאמין בזה? אני מאמין. חבר'ה בגולני, כשהם יושבים שם במוצבים בלבנון, הם מדליקים נרות? מדליקים נרות, שרים, עושים קידוש. כן? מרגישים על הכיפה. אתה רוצה להגיד להם משהו? אתם רוצים להגיד להם משהו במשפט? אני רוצה להגיד להם, אני מאחל להם שיעשו את המשימות כמו שצריך. המון תודה. גם להם עבר שבוע לא קל. עבר שבוע לא קל בהחלט. ושישמרו על עצמם. לחיים. שבת שלום. אנחנו סומכים ובוטחים בהם, ומאחלים להם שיחזרו בשלום הביתה. בשידור חי, דן שילון מארח. גבירותיי ורבותיי, דן שילון. שבת שלום. עוד לא יבש הדיו על ההסכם שנחתם בדיוק הלילה לפני שבוע בוושינגטון. הסכם שנועד לתת יותר ביטחון, פחות טרור ואולי יותר שלום. חדר וחזר הטרור והיכה בנו. לכאורה אין קשר ישיר בין הפיגועים הרצחניים שהיו השבוע לבין ההסכם. פיגועים קדמו לו, ולמרבה הכאב הנורא, נתפלל שלא, אבל אולי, אולי יקרו גם בעתיד. והשאלה העיקרית שנשאלת הערב, מה עכשיו? האם אומרים לראש הממשלה חדל, כך אי אפשר לעשות שלום? או שמחזקים את ידיו ואומרים לו, אל תיכנע לאויבי השלום? כי בנימין נתניהו לא זקוק לתזכורת בעניין אהבת ארץ ישראל. הוא ינק אותה מרגע לידתו, וגם היום הוא מוסיף להאמין בזכותנו על כל שעל אדמה. אלא שהשבוע הוא חתם, באופן אישי ובאופן רשמי, על מסירה של יותר מ-40% מאדמת ארץ ישראל לידי ערבים. ובטוח, בטוח שלא קל לו. בנו של בן ציון נתניהו, האיש שלפני שנתיים התרווח, בערך לפני שנתיים, על כיסאו הרם מאוד של מנחם בגין, שהחזיר כל סנטימטר למצרים. האיש יושב על כיסאם הרם של רבין ופרס, וחשב, הוא מוסיף לחשוב שהם הלכו בדרך הלא נכונה, אבל הוא פוסע עכשיו פחות או יותר בדרך שהתחיל בה מנחם בגין, בקמפ דיוויד, ואחר כך צעדו בה גם יצחק רבין ושמעון פרס, ורוב העם, כ-70% ואולי יותר, אומרים לנתניהו הערב, אנחנו איתך. ליד נרות השבת, בביתו בירושלים, הוא יכול לסכם לעצמו שדברים שרואים משם, מבית ראש הממשלה, לא רואים בהכרח מספסלי האופוזיציה. והוא רשאי גם להעריך שכרגע, אולי יותר מתמיד, למרות הפיגועים הקשים שהיו השבוע, למרות המתחים וכל התסכולים הגדולים מבית, אין בעצם מי שמסכן את מעמדו הפוליטי. הוא לא צריך לחשוש מחבריו מימין שמנסים להטיל ספק בנאמנותו לארץ ישראל וביכולתו לנהל מסע ומתן קשוח, אפילו אלים, הוא הוכיח שהוא מסוגל. גם לא מיריביו משמאל שלא האמינו לרגע שהוא יחתום על ההסכם הזה של הנסיגה, חלקם עדיין לא מאמינים שהוא יבצע אותה. בני בגין ועוזי לנדאו, למרות הנאומים הקשים שלהם במרכז הליכוד השבוע, כמו גם אהוד ברק או יוסי שריד מהעבר השני, לא מאיימים לפי שעה על מעמדו הפוליטי. ההתלבטות היא כמעט כולה של איש אחד,
והאחריות היא כמעט כולה של איש אחד, היא על כתפיו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. ולכן את הערב הזה אנחנו ננסה לקיים בסימן תקווה לשלום. ננסה לראות את שלושת רבעי, פחות או יותר, הכוס המלאה, ולהיות עם אנשים שמייצגים את ה-70 פלוס אחוזים שמצרפים את החתימה שלהם להסכם שנחתם הלילה בדיוק לפני שבוע בוושינגטון, וגם להזין לכל אחד אחר שיש מקום להזין לו הערב. ראשון האורחים שלנו, שאני מזמין למעגל, הוא חתן פרס ישראל, כתב שיר מיוחד לערב הזה על פי הבקשה שלנו. כל כולו של השיר הזה, תפילה לאביב חדש. גבירותיי ורבותיי, אהוד מנור. הזמרת שתבצע את השיר הזה, שכתב אהוד, והלחין במיוחד גם הוא לערב הזה, בועז שרעבי, היא אופרה חזה. האיומים המחודשים על שלומם וביטחונם האישי של ראשי מדינה, בעיקר השבוע הזה, מחזירים אותנו בדיוק שלוש שנים אחורנית אל היום השחור, האפל ביותר בתולדות המדינה הזו, רצח ראש ממשלה בישראל. נעמי שמר כתבה לפני שנתיים מילים שאותן תזכיר לנו הערב, מיטל טרבלסי. הרבה תקווה מביאות אלינו הערב צמד נשים, שחקניות, אחת ישראלית, השנייה פלסטינית, הן משתפות פעולה בפרויקט ישראלי-פלסטיני, האויב האחרון, איסמן טורקיה ואפרת קייזמן, אני מקווה שאמרתי נכון את השם. ועוד להקה שתנסה לשדר מסרים, שמנסה לשדר מסרים של שלום, של סובלנות, של דו-קיום ישראלי-ערבי, מביאה אלינו הערב גם שיר שקורא לשלום, שעוד יבוא אלינו, והשיר הזה כבר נעשה מאוד מאוד פופולרי, להקת שבע. איתנו הערב גם להקת צבאית במדים, חיל חינוך והנוער של הצבא עם חורף 73. ובמדים מצטרף למעגל עכשיו האיש שלוחם יום יום, שעה שעה בטרור, בעיקר בלבנון. פגשנו אותו לפני שניות אחדות בחדר כמעט בחדר האיפור שלנו, עד נרות השבת שלנו, סגן אלוף שלומי כהן, מפקד גדוד ברק בגולני. גם חקלאית מהבקעה מצטרפת למעגל, היא מגדלת בעצמה כרמים במושב בקעות שבבקעת הירדן, היא מחוברת לאדמה הזו. דלית בר ששת, בבקשה. מאז כינונה של הממשלה הזו מכהן באיש אחד שלא חדל להאמין ולהכריז, נתניהו וחברי הממשלה וגם אני נביא לעם הזה ביחד יותר ביטחון, יותר שלום, ובמשך כל הוועידה שם באחוזת Y, גם ברגעים הכי קשים הוא התעקש להכריז אני אופטימי, ועשה הכל כדי להיות צודק באופטימיות שלו. גבירותיי ורבותיי, שר הביטחון יצחק מרדכי. כיוון
מכיוון שאנחנו צריכים לעבור לפרסומות ולשוב מיד אחר כך, אז רק דבר אחד, אני לא מתכוון לשאול אותך כמו ששאלה אותך איזושהי מנחה אחרת באיזשהו ערוץ אחר, ולמשש לך את החזה אם יש שכפץ לגופך השבוע. לא, אין לי. אין לך שום דבר. אז נעשה כאן הפסקה לפרסומת ונשוב מיד אחר כך, המתינו לנו. יש לך שורה מתוך השיר, רק שורה, כרמז למה שצפוי לנו בהמשך, אהוד? כן. במזרח שלנו נברא עולם. במזרח שלנו הכל עוד חם. כאן הכל התחיל, הכינור והחליל. כאן התחילו לקרוא ולכתוב, כאן התחילו לחשוב, לאהוב, והכל שוב יתחיל בקרוב. יופה. רמז מוזיקלי למה שכתב בועז שרה בי למילים האלה, את יכולה? ירון בחר, תן לך כמובן. במזרח שלנו נברא עולם, במזרח שלנו הכל עוד חם, התפילה שעוד עולה, התקווה הכי גדולה, התקווה הכי גדולה. ועל התקווה הזו אנחנו מיד נדבר עם שר הביטחון, אבל אני כבר אומר לכם שמי שכנראה לא מצטרף לתקווה הזו והוא מאוד מאוד מאוכזב, הערב הזה מממשלת ישראל שהותירה אותו בכלא בצפון קרוליינה ולא התנתה בסופו של דבר את חתימתה על ההסכם בשחרורו, הוא יונתן פולארד, וגם הוא יהיה איתנו כאן הערב, לראשונה מאז שנחתם ההסכם, ושר הביטחון בוודאי ירצה להשיב ולהסביר לו. אבל קודם כל, אדוני שר הביטחון, מהלך השבוע הזה, מאז יום שישי שעבר, עם מה שעבר עלינו, עם הפיגועים האלה, לא שאלת עצמך לרגע אולי טעיתי? אולי טעיתי באופטימיות שלי, אולי רצתי מהר מדי? ראשית, אני רוצה להביע את תנחומיי ואת כאבי על אובדנם של שני ישראלים, של דני, שנהרג, נרצח בחברון, ושל אלכסי, שאתמול הוא וחבריו מנעו אסון כבד, והוא שילם במחיר חייו. אני רוצה להביע להם תנחומיי ורוצה לאחל לפצועים החלמה מהירה. צריך להיות את התמונה הכוללת. הרצון הכן שלנו להשיג הסכמים ולשנות ולו במעט את המצב במזרח התיכון. ואנחנו עושים צעדים קשים וכואבים כדי להשיג את המטרה הזאת. ואנחנו צריכים לעשות כל מאמץ כדי לשכנע גם את יריבנו, את הפרטנרים שלנו בצד השני, לעשות מאמץ דומה כדי להילחם בטרור ולקוות שנוכל לשנות את המצב ולייצב אותו. אתה מאמין שזה ניתן? הרי השבוע לא מעט אנשים אמרו לעצמם, אין לנו פרטנר. אין לנו פרטנר לשלום הזה שרוב העם מקווה שאולי יקרה כאן. בין האלטרנטיבות הקיימות, אני חושב שזו האלטרנטיבה הנכונה. היא איננה פשוטה והיא איננה קלה. אבל אני מאמין, אם נלך בה יחדיו, נוכל לייצב יותר את המצב ולהשיג יותר ביטחון ולקוות גם לשלום. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר בעקבות החתימה שהסכם אוסלו המקורי הוא כמו אותה גבינה שוויצרית מלאת מלאת חורים. אז קודם כל אנחנו מדברים כנראה בגבינה נורווגית, לא שוויצרית. וחוץ מזה, יש גם כנראה אנשים שאוהבים גבינה שוויצרית עם חורים או נורווגית. אבל אם יש בה כאלה חורים, ואם היא גבינה כל כך לא נעימה ולא טעימה לחך, למה בכלל לאכול אותה? הסכמי אוסלו בדרך שהושגו
ולפי דעתי בכך שלא נעשתה עבודה סתורה וראיית התמונה המקפת והכוללת, ובדרך שהלכו בה לא להתמודד עם הבעיות הקשות והרציניות עם הסדרי הקבע, אלא עם התהליכים ההתחלתיים שבאופן טבעי הם יותר פשוטים, יוצרים בדרך בהתקדמות בעיות לגמרי לא קלות, וככל שמתקדמים על ציר הזמן והאירועים וההסדרים, זה הופך להיות יותר קשה ויותר מורכב, ועוד הבעיה העיקרית והמרכזית לפנינו, אלה הם הסדרי הקבע. אבל בעצם הסדרי הקבע, בעצם כבר נקבעים היום הלכה למעשה בשטח, מדינה פלסטינית, בין אם ערפאת יכריז במאי או לא יכריז, היא כבר עובדה קיימת, יש להם צבא, יש להם רובים, יש להם יותר מרובים, יש להם דגל, המנון, העולם מכיר בהם, רק אנחנו בעצם אולי שמים מחסום לעיניים שלנו. לא, אני חושב הראשונים שנתנו להם אוטונומיה בהיסטוריה. לא חשוב כרגע מי עשה את זה. בהיסטוריה. אולי מנחם בגין או יצחק רבין ושמעון פרס, אבל כרגע יש עובדה. אם מסתכלים בראייה היסטורית, העם היחידי שהכיר בהם ונתן להם אוטונומיה זה העם היהודי. כי אנחנו רוצים לחיות לידם ברמת ביטחון וביכולת לנהל מערכות חיים יחדיו, זה ליד זה וזה לצד זה. אני אינני בונה על מערכות חיים של אהבה וקרבה יתרה, אלא מערכות חיים שהאינטרסים והחיים יכתיבו אותם לכך שנוכל אנחנו לחיות חיים פתוחים ושקטים, והם יוכלו לחיות חיים פתוחים. בוודאות לא תהיה מדינה פלסטינית עצמאית? אני רוצה להגיד שאנחנו נעשה כל דבר שאפשר, שהממדים של האוטונומיה המורחבת הזאת, בפרט באותם מרכיבים שמאיימים או יכולים לאיים על ביטחונה וקיומה של מדינת ישראל, שהם לא יתקיימו. אני שמעתי אותך עכשיו היטב. אתה לא אמרת לי שלא תהיה מדינה פלסטינית. אתה ישבת בדרכך. לא אמרת לא תהיה מדינה פלסטינית, אמרת שהאוטונומיה הזו וכו' וכו'. כלומר, תהיה מדינה פלסטינית עצמאית שאתה קורא לה אוטונומיה המורחבת הזו. אני קורא לזה אוטונומיה מורחבת. אני קורא לזה שאותם... זה עניין טרמינולוגי. לא, זה לא רק טרמינולוגיה, אותם מרכיבים שיש בהם משום סיכון ביטחונה, במצבים מסוימים אפילו את קיומה של מדינת ישראל, לא נוכל לאפשר להם היום ובעתיד להתקיים. אוטונומיה מורחבת, שהם יוכלו לנהל את מערכות חייהם לעצמם, ברוב רובם של מערכות החיים, אני בעד שהם נהלו את מערכות חייהם לעצמם, ובלבד שידאגו לביטחון, וידאגו למערכות חיים שתוכלנה להיות מנוהלות זו ליד זו. עוד מעט אנחנו נחזור להאם זה גם... מהו השטח שבו מדובר, וייתכן שגם נעסוק בנושא הבקעה, ויש לנו כאן נסיגה מהבקעה, שהיא אגב תומכת בהסכם. אבל בואו נדבר רגע על פולארד. הוא מרגיש שם, בכלא, שהוא הוזנח, שבדקה ה-90, כשבנימין נתניהו בעצם אולי רצה להתנות את כל העניין בפולארד, אולי אתה, כשר ביטחון, אמר, ההסכם, לא שחלילה, זה לא חשוב. וצריך גם להזכיר למען הצדק ההיסטורי, שיונתן פולארד לא הופעל על ידי הממשלה הזו, על ידי ממשלות קודמות. אבל אתה, לפי הדיווחים, היית האיש שהיה המאיץ הגדול ביותר כדי לפתור את כל המשברים שם, ואולי גם את המשבר הזה. אז לפני שאתה משיב, בוא נראה מה שיש לו לומר. צוות שלנו נסע במיוחד לכלא והצליח להיכנס. צוות שלנו בראשותו של איציק גליקסברג, איש רשת, ובעזרתו המאוד מאוד אינטנסיבית של הכתב המדיני של מעריב, בן כספית, והוא הצליח להיכנס לכלב לפני דקות אחדות, לפני שנכנסנו לאולפן, קיבלנו את החומר הזה משם, מצפון קרוליינה, מן הכלא, הנה הוא, יונתן פולארד, בפעם הראשונה, מאז חתימת ההסכם. שלום חברים. It's a very old expression. I guess it's an expression that dates me. It's an expression as old as the country. It's an expression as old as the Yishuv and beyond. I guess some people in Israel consider me a dinosaur for even thinking of an expression like that. But I believe in what it stands for. Some people have said that because I'm a dinosaur, maybe I'm an endangered species. I hope not. I hope not just for my sake, but for our sake as well. Because when the sentiments behind that expression, Shalom Charayim, are no longer applicable to our state, it's time to haul the flag down. It's time to disband the army.
and it's time to just go away. General Mordechai, for 2 years, you have done everything in your power to avoid the issue of Jonathan Pollard. For 2 years, you have disgraced the uniform you wear, and you have betrayed the oath you took to your country. You betrayed an agent in the field in the most disgraceful and unacceptable way any officer could possibly do it, by stabbing your own prime minister in the back during the recent negotiations at Y. I feel very sorry for you, but I feel even more sorry and more upset for our country than a man such as you is occupying the position that you do. I worked for you. You are my boss. You are responsible for me. For Israel to have admitted that I was an agent was the precondition for an equitable resolution of my affair. What the Israelis had to do at that point, however, was to fight for me. At least there was a chance at that point, once they admitted who and what I was, of securing my release. The Israeli government has continued to make mistakes, though, the same mistakes that plagued my case for the previous 13 years. They assumed that they had friends in Washington, when in fact they didn't. The Americans have made it very clear, or let me clarify that, the CIA has made it very clear, and General Mordechai's friends in the Defense Department have made it very clear that they consider me to be an enemy agent. They've made it very clear, both explicitly and in the way that they've handled my situation subsequent to the Y negotiations. The only thing that Israel should have done, therefore, once they identified me as an agent, was to make it very clear to all concerned. They did? No. To all concerned, that my return to Israel was something that was going to be expected. אפשר להבין את הצער שלו ואת הכאב שלו ואת הכעס שלו, הוא מפנה כלפיך, ואני דווקא אנסה לומר, לפני שאתה משיב, שיש להניח שהוא לא יודע את העובדות, והוא מדבר מתוך כאב עמוק שלו, וזה רק טבעי וזה רק הגיוני. עכשיו, כבוד השר, תשובתך. יונתן פולארד הוא יהודי, הוא ציוני, הוא אזרח ישראלי, ואני, כמו כל אזרח ישראלי וכמו כל יהודי, הייתי רוצה להיות אותו חופשי, חי עמנו כאן, בארץ ישראל ובמדינת ישראל. ראש הממשלה עשה מאמצים גדולים מאוד להביא לשחרורו, וכך השר נתן שירנסקי, שיודע מה המשמעות של לשבת בכלא, וכך השר אריאל שרון. ואני יכול לומר לך, בכל הכנות והיושר, שבשיחות האישיות שהיו לי עם הנשיא קלינטון, והיו מספר כאלה, גם ביקשתי, אם תרצה אפילו התחננתי, לאפשר ליונתן פולארד לבוא לחיות כאן איתנו. והסברתי מה המשמעות של 9.5 שנים להיות בכלא, והרצון שלנו, כעם יהודי וכישראלים, להביא לשחרורו ושיחיה איתנו כאן. אני מבין את קצר, אני מבין את צערו, אני אפילו מבין את האצבע שהוא מפנה אליי כשר ביטחון של מדינת ישראל. בוס שלו. אנחנו נעשה כל דבר שאפשר כדי להשיב אותו הביתה, ויש לי תקווה גדולה, וגם מהדברים ששמעתי, שאם ניתן לדברים להירגע, אני מאוד מקווה שנוכל בהקדם, כאן אצלך או בכל מקום אחר, להתחבק עם יונתן פולארד בחום, ולומר לו, אתה חופשי עמנו. אתה רק מקווה, הוא גם יודע משהו שאתה לא אומר לנו עדיין. אני רוצה להסתפק במילה, אני מקווה.
עוד מנור, כל השיר שלך הוא תקווה. כן, האמת היא ש... דיברת קודם על האוטונומיה ועל המדינה. אנחנו הרי... נחזור לעניינים האלה. כן. לא לפולארד, אבל לעניינים שעומדים על הלוואי והיו דרכים לקצר תהליכים, אבל הסוף נראה כל כך ברור. זאת אומרת, רק יש... זה כמו בדרך השלום, יש המון פקקים. אבל בסוף התנועה תשתחרר. חבל שזה עולה במחיר כל כך יקר לשני הצדדים. ואין ספק שזה מוביל לשתי מדינות בעיניי. ואני מקווה מדינות ידידותיות במזרח שלנו. עופרה חזה שרה בחתימה על הסכם אוסלו, נכון? אמת. ואחר כך בחלוקת פרס נובל לשלום לרבין ולפרס. כן. והערב את שרה לשר הביטחון יצחק מרדכי את השיר שנכתב במיוחד לערב הזה על ידי אהוד מנור ובועז שרעבי, שעשינו רק רמז קטן בהתחלה, נכון? כן, בשמחה. עופרה חזה, בבקשה. התחילו לחבק ולאהוב, והכל שוב יתחיל.
רבה. תודה רבה לאופרה. תודה רבה גם ירון בחר. תודה רבה לאופרה חזה. תודה בועז. רק במילה, אתה יכול להבטיח לאהוד, לבועז ולאופרה שהמזרח באמת יפרח? כן, המזרח הוא ערס ילדותנו. יפרח? יש בו קשיים. יפרח? ואני מאמין שהוא יפרח. הפסקה לפרסומת. אתה מוצא שפה משותפת עם הנציגה של הבקעה. נכון. יש לכם בסיס, אני לא רוצה להסגיר סודות צבאיים, אבל בסיס לא רחוק מהבית שלה. מתחת לבית. היא עושה לכם עוגות גם. היא עושה לנו עוגות, היא שומעת היריות, את הפצצות. אמרו לי שאתה בא הערב לתוכנית לכסח לי את הצורה, כדי להגיד כמה בעצם אנחנו חיילים נהדרים, בניגוד לאולי כל מיני קולות אחרים שנשמעים. לא, לא, אני לא בא לכסח את הצורה, אני צריך כל בא להרגיע, דן. וזה אחרי איזה מאמר שהיה באחד העיתונים בסוף שבוע, לפני כמה זמן. אני רוצה רק להרגיע ולהגיד, סך הכל יש לנו צבא טוב מאוד, יש לנו מפקדים מצוינים, יש לנו חיילים בעלי מוטיבציה, חיילים טובים. משתדלים לבצע את המשימות בדרך הטובה ביותר. ואתה עוד צריך להיות מוטרד, לא אתה, לא החברים שלך, אתה יכול לשלוח את הילדים לצבא ולהיות סמוך ובטוח שמטפלים בהם כמו שצריך. תגיד לי, איזה מפקד אתה? קשוח או רך? או שניהם? מפקד אמיתי. עשית תחקיר, אתה יודע. הוא אמר מפקד אמיתי, אתה מכיר אותו, את השר הזה, שהיה פעם מפקד פיקוד צפון, ואתה שם הרבה מסתובב? אני מכיר אותו, הוא ביקר אותנו המון, הוא דיבר איתנו המון, הוא תחקר אותנו המון. אז איזה מפקד אתה? איזה מפקד הוא כבר כולם יודעים? אני משתדל להיות כמוהו. זה המודל שלך? וזה מה זה? מה המשמעות? היה אצלך מרד בפלוגה, זה מה שאתה רוצה? היה מרד, מרד אמרתי, זו מילה קשה מדי. הייתה בעיית משמעת בסדר גודל של יותר מהמקובל, שנבעה מדברים שאולי בעיני הציבור נראו לא מהותיים, אבל הצבא, הבסיס שלו, או אחד האמצעים להשיג את המטרה זה המשמעת. החיילים שלך מספרים עליך שאתה שילוב יוצא דופן של מפקד מאוד מאוד קשוח, שדורש משמעת מאוד קפדנית, אבל מצד שני גם אתה מביא חיילים לישון אצלך בבית, כלומר אתה מאוד קרוב אליהם, מדבר אליהם בגובה העיניים. איך אפשר לחבר את שני הדברים האלה? אפשר, זה חלק מהעשייה. כשיש פעילות מבצעית ובעשייה היומית אתה צריך להיות קשוח, אנחנו מתעסקים עם חיי אדם. כשאתה מתעסק עם חיי אדם אין שטח אפור. אתה צריך להיות מאוד נוקשה ומאוד קפדן. מצד שני, בין תרגיל, בשיחות לא פורמליות, תמיד אפשר להתחבר לחיילים. סך הכל אנחנו מבינים, משתדלים. חלק מהצלחת המפקד זה להיות קרוב לחיילים. וגם אמרו אותם חיילים שאתה מה שקרוי מלח הארץ, אבל מלח מסוג חדש. כלומר, אחד שהולך לדיסקוטקים, רוקד, איך זה נקרא בריקודים עכשיו? יש טרנס, יש ארס. עם החיילים? תראה, אני אומר כזה דבר, בשנות ה-50 היה נהוג לרקוד רוק'נ'רול, נו, ומי שרקד רוק'נ'רול היה נחשב פרוע, ואלה שרקדו רוק'נ'רול לא התגייסו לצנחנים ולגולני, התגייסו. אז היום זאת התרבות, מוזיקה זה תרבות, זה סוג של תרבות. זאת המוזיקה העכשווית, זה הדור שלנו, זה לא מונע מכל החבר'ה שיושבים פה בשורה הראשונה להיות לוחמים מעולים בגולני או ביחידות אחרות, לבצע את המשימות הצד הטוב ביותר בלבנון. גם או... השבוע היה שבוע לא קל בלבנון, והחבר'ה שלך עולים לקו, נראה לי, בשבוע הבא גם, נכון? נכון. יהיה לזה סוף?
אני לא יודע אם יהיה לזה סוף, אני לא מתעסק אם זה יהיה לזה סוף. אנחנו לא הצד הפוליטי, אני מתכוון, אנחנו מסוגלים לפתור את הבעיה, לפחות ברמה הצבאית? לא, זה סוג של מלחמה שמי שמכיר, בגרילה קצת קשה להגדיר מה זה הכרעה. השר יוכל לפרט אחרי זה אם הוא רוצה. אנחנו יודעים להילחם מול גרילה? אנחנו יודעים להילחם מול גרילה. סך הכל בשנה האחרונה יכול לדבר על חטיבת גולני. היו הצלחות לא מבוטלות, החטיבה הרגה בסביבות 35 מחבלים. כמובן שפה ושם יש נפגעים, כל חייל הוא עולם ומלואו. זה חלק מהמחבלים. זה עכשיו הצבע של הקומטה של גולני? פעם זה היה ירוק, לא? מאז ומתמיד. תמיד זה היה הצבע של הקומטה? לא, אני חושב ש... לא, לא, אה? זה 20 שנה ככה. נכון. וגולני, פעם... כשאנחנו היינו ילדים, נחשב בעצם לא משהו. היום זה גאוות יחידה, דרך חיים אומרים. נכון. סיסמה או שזה דבר אמיתי? לא, זה דבר אמיתי. גולני חטיבה מספר אחת. אמר את זה גם האלוף לפני שבועיים בכנס 50, סליחה, האלוף. אלוף אתה קורא לו? זה אגב שר ביטחון כבר בינתיים. גם אלוף. אמר את זה השר, הוא גם אלוף. המסתבך, קודם אמרת עליו דברים טובים, הוא היה על הסף לתת לך דרגה נוספת. עכשיו אתה ירדת לרב סלם. לא, הוא יהיה גם בלי העזרה שלי. כן, חטיבה סך הכל שמתנדבים, חטיבה של עם ישראל, חטיבה של חיילים מצוינים, בעלי מוטיבציה. כיף לשרת בה. כמה זמן אתה בין חופשה לחופשה בבית? בקו, סליחה, אני... בקו ובבית, מה המרחקים? פעם בשבועיים. פעם בשבועיים רק בבית? והילדה? ואתה חמישה חודשים בבית? הילדה עוד לא יודעת מה זה להתגעגע. אתה מתגעגע. אני מתגעגע. היה לך רעיון, רק לא מזמן, לצאת משם, באופן חד צדדי, לא לחכות לסורים. לא, לא הייתה שום תוכנית חד צדדית. אני רוצה לפתוח ולהגיד לך ב... התנאים המיוחדים של צורכי ביטחון של מדינת ישראל, צה"ל הוא הצבא הכי טוב בעולם. וזאת אני אומר באחריות, לא רק בהיותי שר ביטחון. יש לנו מפקדים מצוינים ולוחמים מעולים, והם מתמודדים עם מצבים מאוד מורכבים ומסובכים, והם מלאים את משימותיהם בצורה יוצאת מן הכלל. כמה זמן עוד נהיה לא, בלבנון? לא, אני אומר את זה, אני אומר את זה כי חבל לי, לעתים אנשים שרחוקים, או אינם קרובים ויודעים את מה שנעשה, ולעיתים, לא בצורה מוצדקת, פוגעים בשדרת פיקוד, שאני יכול רק להעריך ולהוקיר את מה שהם עושים. באשר ללבנון, אנחנו פתחנו, כפי שכולם יודעים, ביוזמה. קיבלנו את החלטות האום 425-426. אנחנו מוכנים לצאת מחר מלבנון, יש לנו תנאי אחד. שיש שקט. שיהיה כוח ריבוני שיחתום איתנו על הסכם. אנחנו מדברים... וידאג לכך שמשטח שבאחריותו לא ישבשו ולא יפגעו במערכות חיינו. החיץ בין שקט... אנחנו מדברים עם החיזבאללה על זה? החיץ בין שקט וביטחון בשלום לבין מצב שלא נוכל לחיות בצפון, זה המפקדים והלוחמים. אנחנו מדברים עם החיזבאללה על מה שאתה אומר? אנחנו מדברים עם גורמים... לבנונים, בצורה ישירה ועקיפה, ועוד גורמים אחרים. וגם כאן, תרשה להיות אופטימי. בעיקשות המפוקחת שלי, אני אמשוך בכל דרך כדי להגיע למצב, להגיע להסדר ביטחוני, שנוכל להוציא את צה"ל משם. עד אז, אין לנו ברירה אחרת, אלא לאמץ את הלוחמים, להילחם ולהגן על צפון המדינה. אתה יודע, אדוני השר, שהאיש שיושב לידך, שכתב קודם שיר, לכבודך, לכבוד הערב הזה, כולם חושבים שזה ג'ובניק מהצבא, שהיה בזה להקה צבאית, אז הוא היה מת להיות בלהקה צבאית, נכון, אהוד? לא קיבלו אותי. לא קיבלו אותך. ביקשתי גלי צהל, להקה צבאית, עיתון במחנה. תוך שעה מצאתי את עצמי על מסעית בדרך להנדסה קרבית. ולא מזמן הלביש אותך מחדש במדים. כן, אני בעצם סרן קצין חבלה מוצנח. הנה התמונה, הנה התמונה. איזה תמונה? רואים עכשיו על המסך. החזירו אותי לגדוד שלי לפני כמה חודשים. וקפצת מהאווירונים? כן, קפצתי גם מהאווירונים. קפצתי מהאווירונים והיה כיף, אבל אתה יודע, הצבא, שלומי למשל, הדברים שלו נורא ריגשו אותי, משום שאני רואה ששום דבר בעצם לא השתנה ואני מתכוון לטובה. הישראלי היפה ביותר הוא ישראלי במדים, עדיין. ויש משהו בתקופה הזאת של 18-21, וגם במקרה שלו, של ממשיך הלאה, ש...
שאתה אדם טוב יותר, אתה מאמין יותר, אתה רוצה יותר להשיג דברים. לי היה את המזל לשרת בשנים שלא היו מלחמות. אז הדבר הכי נועז שעשיתי זה לקפוץ מהאווירון ולשכב במערבים ברצועת עזה, לתפוס גנבים של בקר. זה מה שעשינו. אבל השנים האלה בצבא בשבילי היו השנים הכי טובות בחיי. משום שאלה היו השנים שבהם למדתי להכיר את העם שבתוכו אני חי. והייתה לי הפתעה כל כך נעימה. אנחנו עוסקים הערב בערב שהוא כולו... מסתבר, דן, שמי שהולך בדרך הזאת וגדל בדרך הזאת, השורשים שלו הם כל כך אמיתיים, שהתוצרת שלו היא כל כך מעולה שאנחנו מעריצים. 1,200 שירים בערך, נכון? אומרים ככה, מישהו ספר. השבוע הוא כתב את זה במשהו כמו 24 שעות. זה היה במיוחד. אבל מכיוון שכל הערב הזה עומד במסגרת התקווה לשלום, אנחנו נזכר עכשיו בשיר נוסף. בינתיים, עופרה חזה שיצאה קודם ושרה את השיר, היא תחזור אלינו עוד יותר מאוחר. בינתיים הצטרף אלינו בחור בשם עידו מוסרי, שהוא מייצג להקת חינוך ונוער, היא נקראת כיום, פעם קראו לה חינוך גדנה. והם הולכים לשיר שיר שכולנו מכירים היטב, והוא נכתב, הוא סוגר איזשהו מעגל, כי הוא נכתב ידי שמואל אספרי ואורי וידיסלבסקי, באותו שבוע שבו נחתם הסכם אוסלו המקורי. ואספרי מספר על הכתיבה, אתה בטח לא יודע את זה, שכשהוא כתב את השיר הוא אמר לאנשים שביצעו אותו, תסתכלו ליצחק רבין בעיניים כשאתם שרים את השיר. זה היה שבוע לא קל. מי כמוני יודע את זה כי... האמת היא שאני כן יודע את זה, כי אחי היה בלהקה הצבאית המקורית ששרה את השיר, אז אני מכיר את הסיפור מקרוב. פעם לא הרשו להשמיע את השיר הזה בגלי צהל, ונדמה לי שיועצו לתקשורת של שר הביטחון, אבי בניהו, היה אחד מאלה שגרם לזה ששינו את ההחלטה הזו. ואתם מוזמנים עכשיו לבצע את השיר, להקת... חינוך מיוחד של חיל החינוך והנוער, זה ההגדרה המדויקת. חורף 73. בבקשה. תודה. אנחנו הילדים של חורף שנת 73 חלמתם אותנו לראשונה עם שחר בתום הקרבות הייתם גברים עייפים שהודו כשנולדנו הייתה הארץ צועה ועצובה היבטתם בנו, חיבקתם אותנו, ניסיתם למצוא נחמה כשנולדנו ברחו הזקנים בעיניים דומות אמרו הילדים האלה הלוואי לא ילכו אל הצבא ופניכם בתצלום הישן מוכיחות שדיברתם מכל הלב שהבטחתם לעשות בשבילנו הכל להפוך אויב לאוהב הבטחתם יונה עלה של זית הבטחתם שלום הבטחות, הבטחתם יונה
אנחנו הילדים של חורף שנת 73. גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק קסדה על הראש. גם אנחנו יודעים לעשות אהבה, צוחקים ויודעים לבכות. גם אנחנו גברים, גם אנחנו נשים, גם אנחנו חולמים תינוקות. ולכן לא נלחץ, ולכן לא נדרוש, ולכן לא נאיים. כשהיינו קטנים אמרתם הבטחות צריך לקיים. הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים. מכיוון שהזכרנו כאן, תודה רבה ללהקת חיל חינוך ונוער, מכיוון שהזכרנו כבר לפני שנייה או כמה דקות את יצחק רבין, זיכרונו לברכה, עוד תהיה לנו הזדמנות במהלך הערב הזה. אדוני שר הביטחון, שעל הקיר בלשכת שר הביטחון מעליך תלויה תמונתו. אז נעשה כאן הפסקה לפרסומת ואחר כך עוד נוכל לומר על כך כמה מילים. אולי רק משפט אחד. באותה שנה נכתבו שני שירים. אני מבטיח לך, זאת תהיה המלחמה האחרונה. זה שיר של שלום עם הלסי של זית. לצערי הרב, מאז היו מלחמות, ואנחנו עושים כל מאמץ לשלוט עם המלחמות נוספות, ונמשיך במאמץ רצוף להשיג שלום, אבל תוך המידע על אותם צרכים חיוניים שבלעדיהם גם השלום לא יתקיים. כן, יהי רצון, ננסה כאן הפסקה לפרסומת, נשוב מיד אחר כך. אפרת היא בחורה שעוסקת באומנות ובתיאטרון תל אביבית. סך הכל לא ביג דיל לגור בתל אביב, אבל איחסן עברה עולם. איחסן אגב מדברת אנגלית, אבל היא שומעת באוזנייה, כשאני מדבר עברית, את התרגום. היא עברה עולם, היא נולדה ביפו, נכון? עברה לכווית, משם ללבנון. סיריה, ג'ורדן. משם לסוריה, משם לירדן, משם עברה עולם שלם, והיום היא מתגוררת ברמאללה. והשתיים האלה מתחברות עכשיו יחד לפרויקט משותף שנקרא לחצות את הגשר. כן. ואתן חוצות את הגשר? קודם כל את? קודם כל אני. כן. אם חצינו את הגשר? אם אתן חוצות את הגשר, או שנפגשות על הגשר? חצינו את הגשר. את הגשר האישי שלנו חצים. I want to say. You can talk English. Yeah, I'll take this. Yeah. You don't need it. Yeah. First, sorry. No problem. Yeah. The bridge is. Have you been able to cross the bridge? Yeah. I will say this is the first time when I communicate with Israelis. The first time I'm communicating with Israelis, I can cross the bridge.
But it wasn't easy. It wasn't so simple. It's we have to understand each other. We have to communicate. We have to compromise a little. We have to also to know what's in common between us and what's in differences. And if you want to cross the bridge, so we have to go for the common things and the positive things and not to think of the negative things. Tell me, Ihsan, do you believe in what we're doing right now? Yeah. Both sides, the Palestinians and the Israelis? Yes, yeah? I believe. It's going to happen? I want to tell you something. We spent 50 years war, fighting and killing. For then, after that, we make an Oslo and we start a new version now. So if we pay another 50 years, the battle of peace is difficult than the battle of war. You can create a war like this, but the battle of peace, it needs patience, like Savlanot in Hebrew, they said, and it needs time, and also it means it needs understanding. Now tell me. Understanding each rights, each side. אתה יכול לדבר עברית כי מבינה. The leader that to motivate and to move all the population into peacetime. Why not? From because, both sides. Yeah. No, mothers, because mothers, I am a mother. The mothers, they can't do that because we have the children and we also take care of them, so. The show that you're doing together yeah. is named The Last Enemy. Yeah. And you are playing there a mother, yeah. a Palestinian mother and a Jewish Israeli mother. Yeah. And can you look into the two personalities? It wasn't easy because two characters, and I never seen a Jewish mother before because I was living outside. I don't know how she behaved with her children, maybe different. I'm nervous mother, maybe it's different. And I always asking, how your mother is behaving with you? And they said, it's okay, like other mother. But I think at the end, what I convinced that the mother is the mother, whatever, she is Jewish, she's American, she's Palestinian, she's a mother. When she lost her son, she's a mother. And when she lost her husband, she's also a wife. So that's what I believe. Can you just demonstrate just one little piece from that mutual show as the mother of both Palestinian and Israeli son? I don't understand. Can you do a little piece of the show? Yeah, of course, why not? Can you? Yeah, please. You don't need it. It's okay. Yeah, that's okay. Where? Yeah. Here? No, just the way you are, here, okay. Yeah. This is the scene when the mother of the boy, the Palestinian boy, and also the Jewish girl is killed by two fanatics from both sides. You feel more comfortable to stand? No, please do it. No, it's okay. I will do it. No problem. You can do it from here. Okay. Please come. Sit in my chair. Oh, wow. Oh, no. I will say. The sun should not be shining. Not in a day like today. And yet, the sky looks so beautiful. The light mocks us as fools. The earth does not care which body it covers and what language is spoken, as flowers thrown on the graves, because in the end, the bones of the dead still turn to dust. Why is the light so brilliant today? Why don't the birds stop singing? And what are we to do? We who go on living, what are we to say? When we step on our children and they ask us, how many graves will you open today? ואת זה היא עושה בתור אימא של שניהם. מה את עושה בהצגה? אני משחקת את הבת שלה, את הבת הישראלית, בת 16. ובאמת לא היו לכם שום פיצוצים במהלך העונה? בטח שהיו לנו פיצוצים, מה זאת אומרת? קודם כל התחלנו בפיצוץ. באמת? חצינו את הגשר ואני לקחתי זמן כשאמרתי את זה, משום שזה לא היה דבר פשוט להיפגש עם אנשים מפלסטין, מירדן, מישראל, וישר באופן הכי כבר להיות חברים. זה לוקח זמן וזה לא משנה מאיפה אתה מגיע.
אתה יכול גם להגיע מהולנד, אבל זה לוקח זמן עד שאתה מתחבר עם אנשים. טוב, זה בכלל בין אנשים זרים. נכון, ולוקח זמן. במיוחד כשמדובר באויבים. לקח לנו שלושה... יש לך את זה? לא, never mind, she will understand it. שלושה שבועות לקח, עד שבאמת הרגשנו כמו קבוצה. בסופה של הדרך, יכולנו לקרוא לעצמנו משפחה. אבל לכל משפחה יש בעיות. אפרת, אנחנו פה ערב הזה, הוא מלא תקווה ואומרים המון דברים שלכאורה נראים מעל הראשים אולי. יש סיכוי באמת? למה? לעבוד לגשר הזה שאתם... רק ככה. יש עם מי לדבר. הם ואנחנו, כל צד יכול להגיד, אין לי בעצם עם מי לדבר. יש עם מי לדבר משום שהיא לא מייצגת עבורי את הרשות הפלסטינאית. היא אחסן. עזבי את הרשות, אני מדבר על הבני אדם. היא אחסן טורקיה. כן. היא גרה ברמאללה, הייתי בבית שלה. שתינו קפה ביחד בבית שלה. בוודאי שאני יכולה לדבר איתה. לקח לי זמן לדבר איתה משום שהייתי צריכה להכיר קודם כל מי זאת אחסן טורקיה. אבל בסופו של דבר דיברתי איתה. ודיברתי גם עם אדיב דרהליל מירדן, ודיברתי גם עם תאיסיר מירדן, ודיברתי גם עם סמי. זאת שהיא אלמנתו של פעיל אשף, מלי סגנו של... Who was your husband? My husband, he was one of the right hand of Abu Jihad al-Wazir in Lebanon. And he was killed in Lebanon, 1983. During the war? Yeah. נשמע עולם משוגע קצת, אדוני שר הביטחון. העולם הוא מורכב. העולם הוא מורכב כי חיים בו אנשים שרוצים לחיות, רוצים להבטיח את הקיום, ויש בו ניגוד אינטרסים. אל תשכח שבעולם שאנחנו חיינו בו היינו 2,000 שנה תחת עול ומשטר של אחרים. ובאנו פה לחיות חיים ריבוניים ב50 שנים האחרונות. ולבנות קשרים לוקח הרבה זמן. והיא צדקה, להשיג שלום זה עבודת פרך. אסור להתעייף. צריך לשמור על הכיוון. ויחד עם זאת, לא לאבד לרגע אחד את הצרכים הביטחוניים והלאומיים שעליהם נשען כל גשר. הגשר הכי רציני, שהוא לא יושב על יסודות מוצקים, הוא יקרוס. צריך להציב אותו על יסודות מוצקים בשני הצדדים, ושהאוכלוסיות יוכלו לעבור עליו. דלית חיה בבקעה, מגדלת כרמים. ואין קונטינטי סכנים ולבירות. אני אסלה מן מנטיקה, מן ג'בל לובנן, ג'מב עליי. ג'בל לובנן, ג'מב סוק אל-גרב. רגע, ומה אני אמור לעשות בשיחה הזו? חלוי לבנן, מה? وين قتل زوجك؟ في البقاع اللبناني. البقاع اللبناني؟ البقاع اللبناني. بالحرب، حرب لبنان. كان عسكر هو ولا؟ ايوه. ايوه ما؟ انت؟ طبعاً. طبعاً. عندك اولاد؟ كم ولد؟ عندي مامات انقتل بالحرب، كان ابني عمره 40 يوم وبنتي كان عمرها 2 سنين و5 أشهر. هلا صاروا كبار يعني 17 18 برشوتكم ولا نعبوا قصاد ل اه قد مشبط اخر لا اه الله يخليهم وان شاء الله اولادك بحيون بالسلام تسلم وانا عشان هيك بشتغل للسلام عشان يعيشوا بسلام شكرا يا خالد جنب הזכרנו קודם את ראש הממשלה המנוח יצחק רבין שנרצח בדיוק לפני 3 שנים. וביום, אתה נדמה לי, הוזמנת גם להופיע באזכרה שתהיה. מחר בערב. ואתה מוסיף לרחוש לו כבוד. ובחברך, נדמה לי, כמו שאמרתי קודם, ישנה תמונה שלו, מוסיפה לי התמונה שלו. וביום, יום השנה הראשון, להרצחו, כתבה נעמי שמר שיר מצמרר, שמקורו בכלל כשיר אמריקאי, שנכתב על רצח לינקולן. ואת מיטל, אז התחברת לשיר הזה. נכון. נערכה תוכנית לשנה לרצח יצחק רבין, זכרונו לברכה. ונעמי באמת תרגמה והלחינה שיר נפלא לכשל עצמו. אבל במיוחד בתוך הסיטואציה המאוד כואבת וקשה
שמלווה אותנו, ואני מאמינה שתלווה אותנו עוד הרבה. אז... שם השיר? הורב חובל. הורב חובל. מיטל טרבלסי, בבקשה. שיר החובל שלי
שלוש שנים לרצח המחריד הזה של ראש ממשלה בישראל בידי ישראלי יהודי, והשבוע האחרון שוב שמענו קולות מהסוג שקדמו לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, והיו אפילו אנשים במערכת הפוליטית שאמרו שרצח פוליטי נוסף הוא בלתי נמנע. אנחנו נסיים את הפרק הזה בתפילה הגדולה שהרצח הזה הוא נמנע ולא יהיה עוד לעולם. אני מאוד מודה לך, מיטל טרבלסי, תודה לאלדד שרים על העיבוד. אגב, העיבודים הקודמים היו של ירון בחר, של אורי קריב, ואנחנו נשוב כאן מיד לאחר הפרסומות. מגדלת לבד כרמים בבקעת הירדן? כן. לבד לגמרי? לבד לגמרי. יש, השטחים שלי נמצאים בין שטחי האימון של גולני לבין שטחי האוטונומיה, שטח בי. והכרמים שם, ואני יורדת בוקר-בוקר ועובדת שם. מגדלת ילדים? מגדלת גם ילדים וגם כרמים. זנבי מאכל לייצוא. לא ליין? לא ליין. היין זה בזכרון יעקב, גבעת עדה. למה? למה דווקא שם? למה נגדלת? למה את לא יכולה לעשות את זה בשרון, בגליל? סיימתי את הצבא והגעתי לבקעת הירדן, וזה הדבר היחידי שאני מכירה, וזה המקום שהתחלתי את החיים שלי שם, בגיל 20. ממש עבודת כפיים? עבודת כפיים, כן. ויש לי, אני עובדת עם פועלים פלסטינאים, מכפר סמוך, ו... ואותו גשר ששמענו כאן עכשיו קיים גם אצלך? הלכה למעשה. ממש ככה. לא הזכרנו קודם שזה קשור למכון פרס לשלום, אבל את עושה את זה פשוט בלי שום מכון ולא שום דבר. דו-קיום, הלכה למעשה. בחגים שלהם, בעיד אל-פיטר, עיד אל-אדחה, אנחנו מביאים להם מתנות והם מביאים לנו. אצלם נהוג גם להביא מתנות כשיש להם שמחות. הם לא מחכים לקבל מתנה, הם מביאים ל... אני יודע ששמעתי פעם מאנשים שמעסיקים פועלים פלסטינים, לא שיש לזה סיבה, אבל עניין פסיכולוגי, שהם פשוט אומרים, וואלה, זה מסוכן. זה יכול אולי... אני יורדת לשם בביטחון מלא. בעבר ירדתי עם נשק, היה לי אקדח צמוד. היום אני יורדת בלי נשק, כי הם מרגישים פחות מאוימים עם זה שאני בלי נשק. ואני מרגישה ביטחון. אני נמצאת באותו בית אריזה, ב-180 מטר מרובע, עם 40 פועלים, אורזים את הענבים, ואין לי שום חשש ואין לי פחד, ואני לבד שם. כמה זמן את שם כבר? 17 שנה, משנת 81. מהראשונים שהקימו פה? לא, בקעות משנת 72. 72, לא שנה זוכר. תגידי, ואם יום אחד תבוא ממשלה בישראל ותגיד, למען שלום אמיתי שאת מאמינה בו, את צריכה להעביר את הכרמים שלך למרכז הארץ. תראה, אני בבקעת הירדן ויש קונצנזיוס על חבל הארץ הזה, אז... אני שם בביטחון גם מהבחינה הזאת. למרות שאולי תהיה מוקפת, למרות שאולי תהיה מוקפת... עם זה אין לי בעיה, אני חיה איתם כרגע, ואין לי... אנחנו ערים לצרכים שלהם והם לצרכים שלנו. ויש הבנה בינינו, ואנחנו מדברים בגובה העיניים, ו... אני שומע את כל הערב הזה מתנהל, וזה נשמע כאילו איזה מין נגיעה באיזשהו חלום שאולי לא קיים בכלל. זה קיים, זה... אני רוצה להגיד לך שהשבוע... בישיבת הנהלה של הוועד של היישוב, החלטנו לממן 1,000 דינר לאבו אחמד. זה פועל שעובד אצלנו 20 שנה. והוא הולך לניתוח בעיניים בירדן, ואנחנו עוזרים לו בזה. ויש, לא אחר. רגע, קודם כל, על שתדעי, שלומי נדמה לי לא חקלאי, נכון? לא. אבל יש כאן שני חקלאים. סבב, אתה היית מושבניק וקיבוצניק. קצת, כן. מה כן? כן. קודם דיברת ערבית, לא הבנתי מה אמרת, אבל... והוא בכלל מבנימינה. אני בן של חקלאי, כן. בהחלט. ואתה חוזר בעצם לאזור. אני חוזר בקרוב מאוד. בנינו בית בבנימינה. יש דבר אחד. אתה, אהוד, חוץ מה-1,200 שירים, ואני לא יודע מה עוד, עושה גם בתרגומים. כן. ועכשיו אתה מתרגם מאופרה, חלילה קסם.
חליל הקסם של מוצרט, כן. מאיזה שפה? מגרמנית. אתה יודע גרמנית? אני יודע יידיש, כמו שהוא יודע ערבית. אבל האמת היא שיש משהו כל כך קסום בשפות זרות. מאז שהייתי ילד, בעצם, הייתי מקשיב לשפות שלא הבנתי ומחפש את הצלילים המוכרים. כמו בשיחה בין איחסן והשר מרדכי. היה פתאום מילים שידעתי מה הם, או אפילו שאני שמעתי משמעות שונה ממה שהייתה הכוונה. וכשהייתי ילד, הייתי מקשיב בלי סוף לשירים בכל מיני שפות. יש דבר אחד שהוא קשור לשפה הגרמנית, והוא קשור לנעורים שלי. כשלמדתי בתיכון, בריאלי בחיפה, היה לנו מורה זקן וחביב, יקה, עם שיער בן גוריון, שהיה קורא לנו בכל יום שישי בספרות כללית, קלאסיקה גרמנית, בגרמנית ומתרגם לעברית. יצירות מופלאות של גתה וכו'. והוא קרא לנו את פאוסט של גתה. וכל שבוע הוא קרא, ויום אחד הוא מגיע, ואנחנו היינו מאוד משועממים, כי זה היה קשה בגיל 16 להתמכר לזה, כשזה שעה אחרונה ביום שישי. ואז הוא מגיע למונולוג של מרגרית, ומרגרית אומרת, אך הנשיקה שלו, כשאימו אוהבת. ואתה יודע איך אומרים אך הנשיקה שלו בגרמנית? אך זין כוס. זה, אתה יודע, פשוט, אנחנו התעוררנו לחיים, זאת ספרות, איזה עושר של שפה, איזה משמעויות, איזה... ואז, כל יום שישי, הוא היה ממשיך לקרוא, ובסוף השיעור היינו אומרים לו, המורה, אתה מוכן לקרוא לנו שוב את המונולוג של מרגרית? אז הוא היה אומר לנו, באמת ילדים, אתם באמת אוהבים גוטה? אמרנו, כן, מאוד. ואז הוא היה קורא, מגיע לאח זין כוס, ועם המשוואה המופלאה הזאת, היינו הולכים הביתה מאושרים. אלה היו חיי האהבה שלי בגיל ההתבגרות. הצלחת להביך אותנו. שר הביטחון, בהפסקת הפרסומת קודם, העיר שר הביטחון שהוא לא בטוח אם הבינו נכון כשהוא דיבר על נתן שרנסקי ועל פולארד ומספר השנים שכל אחד מהם ישב... לא, אני רוצה להגיד שאני טעיתי, שג'ונתן פולארד יושב 13 וחצי שנים בכלא, ונתן שרנסקי ישב 9.5 שנים, ואם התבלבלו היוצרות, אז זה בין שניהם. אתה יודע שבדיוק השבוע פולארד מציין את יום השנה לנישואיו, ובקטע שקיבלנו לפני שנכנסנו לאולפן, יש גם איזשהו קטע שהוא פונה לאשתו לרגל יום השנה לנישואיו. ואני מציע שנראה גם את הקטע הזה, כי אשתו נמצאת אי שם בקהל, ותוכל גם לראות את זה. בבקשה. I'm sorry, sweetheart, that on this day that we're not together. If things had worked out the way they should have, you and I both would be enjoying the moment in Israel. Over the past few years I've been privileged to be married to you, you've really taught me a lot about honor and decency and courage. Attributes which I have also attributed to Israel. In a very real sense, our wedding anniversary is also my wedding anniversary to Israel, because I can't distinguish between you and the country. And so if I were home right now, there's something that I would say both to you and the state, which I would hope that both of you would take to heart and understand in its entirety. And if I may, with due consideration, there's a phrase from a very beautiful Hebrew prayer that I think sums up everything I think about my wife, you, and my country. Rabot banot asu chayil, va'at, va'at, עלית על כולן. יונתן פולארד, אנחנו מודים
מאחלים לו אריכות ימים ומהר שיהיה בבית, וגם מודים לצוות שלנו שנמצא עדיין שם ויחזור לאחר סוף השבוע הזה, והוא הצליח להיכנס לשם למקום. ועכשיו, אדוני השר, והאורחים הנכבדים והקהל שלנו, אנחנו נפגשים עם להקה שחבריה, גם כן, רובם ישראלים, יהודים, ויש גם ערבי אחד מעכו, להקה שגם היא בעצם עושה גשר, גשר מוזיקלי, גשר אומנותי, שהיא מחברת דיסציפלינות שונות, שהיא שאהבה הרבה מאוד תרבויות מגוונות, ובסופו של דבר היא מביאה לערב הזה שיר מאוד מאוד אופטימי, עם אביב גדול שהוא מביא אלינו, שיר שכבר מנוגן לא מעט ברדיו, להקה שקיימת שנתיים וחצי בערך, להקת שבע, והשיר הוא עוד יבוא שלום עלינו. בבקשה. היינו רוצים לאחל לעם הזה ולכל העמים במזרח התיכון הרבה אומץ בתהליך ובשלום ובהידברות, ולזכור שהשלום הזה בתוך כל אחד מאיתנו כמו תינוק, וכל התינוקות בעולם אוהבים שמחה ומוזיקה וחפלות, וזה מה שאנחנו מהנקודה, מהבמה הזאת, מאחלים לכולם באשר הם. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם. Thank you.
דקת שבע, תודה רבה. אנחנו נהיה כאן שוב לאחר הפרסומות, תמתינו לנו. כמעט סיום, ואני לא אשאל את שר הביטחון למה התהפך הקלנוע באחוזת וואי כשדווקא אתה נהגת בו. אבל... המאבטחים, המאבטחים. הם אלה שעלו ואז התהפך העסק. לא התהפך. אבל יש לך עוד משפט סיום אם אתה רוצה, לפני שאנחנו סוגרים עניין. כן, אני רוצה להגיד שבלב כולנו יש תקווה, אבל אסור לחיות באשליה. הדרך עוד ארוכה, רבת מכשולים ומחמורות. יש עוד כאלה שאוהבים בפעולות טרור לתהליך השלום. יש עוד מדינות שלא הסכימו ולא משלים עם הקיום שלנו. אנחנו נחתור בדרך הזו, אבל אנחנו צריכים לדעת בצד החתירה והתקווה, לדעת את הסכנות, את האיומים, את המכשולים, להיות חזקים, להתמודד איתם, ולחזק את התקווה שבבוא היום יבוא גם השלום. הדבר היחיד שאולי... תודה. הדבר היחיד שאולי מאחד אותנו כעם, כותב היום אמנון דנקנר בסוף שבוע של מעריב, הוא כותב את זה בהקשר לרצח של יצחק רבין וליום השנה, הוא כותב שזו היכולת שלנו לקום מהרצפה, לנער את האבק ולהמשיך הלאה. זה אמור גם לגבי הדברים האלה. וברוח המילים האלה, וברוח התפילה שאתה, אהוד מנור, הבאת לנו הערב, ביחד עם אופרה חזה וביחד עם בועז שרבי שהלחין, גם נסיים. והכל שוב יתחיל בקרוב, שנתחיל לחייך, להגיב, שנתחיל להקשיב, להשיב, שנתחיל להביט מסביב, שנתחיל לחכות לאביב. שבת שלום לכולכם. המזרח שלנו יותר